היה עלינו לבחון שני דברים. הדבר הראשון, להגיע להסכמה עם הגורמים הירוקים ועם הוועדה המחוזית להסכם הבנות ותוכנית שתקבע לאן היישוב יכול להתפתח. אי אפשר, היישוב, אם אתה מסתכל היום על היישוב, היישוב מוקף בירוק. דליה מוקפת בירוק, יש לה כיווני התפתחות, אבל דליה הרבה יותר גדולה. ובאים, באים ולוקחים את תא השטח בין עוספיה לדליה, קרי מסעיד למזון ועד לחלית חמזי, ואנחנו לומדים שכל תא השטח הזה ירוק. כאן אני רוצה להגיד משהו לכל מי שלא למד את הסוגיה. אנחנו סובלים שנים מהתוכנית של ג'1209, תוכנית הר שוקף בקעת אלון. התוכנית של בקעת אלון הר שוקף זה תוכנית שנעשתה על ידי, לקחו פרופסור שקראו לו פרופסור שאול עמיר. שאול עמיר לקח מהחוג ליישוב בטכניון יחד עם אריאל אברנסקי ועוד גורמים אחרים, ואפיינות כל הכרמל מבחינת תאי שטח. והתוכנית והראייה של שאול עמיר לא נשארה בכיוון של השוקף בלבד ובבקעת אלון באזור הזה. התוכנית של שאול עמיר דיברה על מכלול השטחים בכרמל, והיא אז קראו לה הסדרת מעמד השטחים בין הגן הלאומי לבין הכפרים הדרוזים בכרמל. יש לי את העבודה, העבודה נמצאת אצל כולם. מבחינת המחשבה שלי בעניין הזה, אנחנו באנו ואמרנו, תשמעו דבר אחד, אני לא רוצה את המנהור, אני רוצה שהכביש יעבור כאן, ואני מאמץ, לא שאני מאמץ, צריך להזכיר דבר אחד, קיים כביש מאושר 792 ג'792 מאושר ורשום לגביו הערות אזהרה בטאבו עוד משנות ה-70. זה הישן. זה הישן, אבל אסור לשכוח את הדבר הזה. קיימות הערות אזהרה בתוך הטאבו. אני באתי ואמרתי, תשמעו, בכלל ההצעה שלנו הראשונה הייתה מצומת בית אורן, מצומת בית אורן, יש לי אותה, אנחנו רוצים לחצות כאן ככה. בא מתכנן המחוז, והשתכנעתי במה שהוא אמר, אמר לי ליאב, תביא את הכביש שייכנס כאן בפנים, הרי מתוכנן כאן מתחם מעבר לכביש בצד השני, מתחם מספר 2, ואין לי בעיה באזור הזה של המזבלי של עספיה, בטבע מאושרת לתת לכם שטחים עוד יותר גדולים, וכן לאשר גם גריעות מתוך הפארק גם בצד הזה. ואנחנו אפשרנו כאן חלק מהפארק בצד הזה. אבל אדמות מדינה זה אדמות של מדינה שהמחוז היה מוכן לבוא לקראת. אמרתי, תשמע אדם, אין לי בעיה, וככל שתצטמדו לכביש המאושר סטטוטורית, לא יהיו יותר התנגדויות של הירוקים ושל גורמים אחרים שיש להם השפעות גדולות במדינת ישראל. אז האם במכלול המחשבות אני צריך לוותר על המתחם הזה ועל מתחם 7? זה שני מתחמים ענקיים, אנחנו נוותר עליהם? בגלל אחרי זה יבוא ויתענו, תשמע, יש בעיית תחבורה כאן, אי אפשר להביא תחבורה, אי אפשר להביא ביוב, אי אפשר להביא כל מיני דברים. אז אחד, אני אחדד, זה שאול עמיר, ואגב שאול עמיר הוא ערך, הוא היה יועץ לתוכנית המתאר של דליה ותוכנית המתאר של עוספיה, עין דלת 300 ו-301. הוא היועץ של שני התוכניות, וכל מי שלוקח את שני התוכניות הוא רואה שהתוכניות מתלבשות אחד לאחד למתווה התכנוני שנקבע בתמ"מ 6. ריאז, אתה רואה את דליה עוספיה, בוא נגיד בעוד 10 שנים נראית אחרת? כן, כמובן. אנחנו הצלחנו להגיע לסיכום עם הפארק ועם הוועדה המחוזית, חתום. חתום. ויש לי כאן, אני, תכף אנחנו רק מדברים על מפות, אנחנו נוציא גם מסמכים שיגידו על איזה כביש אנחנו כאן מדברים. על מה דיברנו? איזה חיה הבאנו לכרמל? מהרמה של ראש מנהל התכנון, המחוז,
מתכנן המחוז, הממונה על המחוז. עכשיו, וההמשכיות, אי ההמשכיות מביא אותנו כל הזמן למצב של חוזרים חלילה. אנחנו הגענו למצב שהכביש כבר מאחרינו. ראינו בראייה הכללית את כל המכלולים ואת כל הדברים. אנחנו הבאנו את הכביש הזה במתנס בעוספיה, הבאנו אותו בדליה, הבאנו אותו בכל מקום. התוכנית הזו נתלתה בהרבה מקומות. אותה תוכנית, הנה, אם אתה רוצה, אתה תראה את המדבקות. תלינו את התוכנית הזו בכל מקום. ואנחנו הבאנו את התוכנית לידיעתם, אחרי שאנחנו סיימנו את העבודה, לא בהתחלה, אחרי שכמעט סיימנו את העבודה, אנחנו הבאנו את התוכנית לידיעתם של כל אלה שסוחרים בקרקעות. אתה יודע למה? שאיפה שהתוואי עובר, אנשים ידעו. וידעו שכאן עובר כביש, ושלא יקנו קרקע ויזרקו את הכסף שלהם לכפרות. ועל מנת לבוא להגיע היום, ואנחנו נגיד, וטוב עשית שצילמת את התוכנית שנמצאת אצל סעיד חלבי. זה רק מעיד שכולם יודעים, גם סעיד חלבי השני, אבו ענן, וגם תופיך כמאל חמזי, וגם כולם, כל אלה שסוחרים בקרקעות, מכירים את התוואי. ואני אגיד לך מדוע. בצדק אמרת לי שבסם דיבר כאן על בעלויות, ובסם צודק מאוד. צריך לבדוק במכלול המחשבה, בתוואי, על איזה בעלויות עובר הכביש. הכביש הוא ארוך, והכביש בא לפתור בעיות לדלית אל-כרמל על חשבון עוספיה. אני אומר לך, רוב הכביש עובר בתוך אדמות עוספיה. הוא בא לפתור בעיה לדליה. וכי כזה כביש, האמירה הראשונה והאחרונה היא צריכה להיות לאנשים ולרשות בעוספיה. בעוספיה. ואני לא אומר את זה מתוך ביקורת. ביקורת, לא, אני אומר את הדברים מתוך ראייה נכונה. אני שומע כל מיני גורמים בדליה שצועקים פה ושם וכביש וזה, וזה יוצא לנו בכיכר. אדם קולמן, ביום 13 פברואר 2008, תוך כביש עוקף עיר כרמל, בהתאם לסעיף 119 ג' לחוק התכנון והבנייה, הנני מאשר את תסריט הדרך לכביש עוקף עיר כרמל והעברתו למשרד להגנת הסביבה למתן הנחיות להכנת תסקיר השפעה על הסביבה. התסקיר נעשה, והתסקיר קבע שהחלופה של אדם קולמן שעוברת בתוך דליה, בתוך השכונה ליד בית הספר המקצועי, נפלה ונבחרה החלופה שמקיפה את דליה הצעירה. אצל שמאי אסיף התקיים דיון סיכום ישיבה בנושא קידום תכנון בעיר כרמל. אנחנו יזמנו את זה בזמנו, הזמנו עורכי דין והזמנו את מוטי זייד, שמאי מקרקעין. היה שם גם אהוד יוסמן, ראש אגף בכיר לתכנון מקומי לתוכניות המתאר. ובישיבה הזו מ-20 לפברואר 2008 הוחלט להחל בתוכנית מתאר חדשה, אחד לעוספיה, אחד לדליה, ובנפרד נבחר עוזי גורדון לערוך שני תוכניות מתאר. אני שמח על כך. הישיבה הזו באה בעקבות פסיקה של בית משפט השלום בפני כבוד השופט פיש, שאמר במפורש שם, שדיבר במפורש שם על המחדלים התכנוניים של מדינת ישראל ועל ההתעמרות בנו כתושבים בכל מי שבנו, והוכרע נושא התוכנית המתאר הנפרדת, אחד לעוספיה ואחד לדליה. אני לא יודע מדוע שנה וחצי העניין הזה תקוע. זה תקוע בבית משפט גם בכלל. לא, זה לא קשור. אני רוצה כאן להתייחס לנקודה מאוד חשובה, שיכול להיות שכל מי שעוסק היום במלאכה עוד לא הובאו הדברים לידיעתו, או שהוא עדיין לא למד את הסוגיה דייו. אני סומך על בסם בעיניים עצומות. בסם בחור מאוד רציני, לא בגלל זה שהוא קרוב משפחה שלי. בסם הוא מהנדס בוגר הטכניון, הוא קבלן בניין מוצלח,
כיום יש לו חברה גם, היה לו חברה שעבדה במוסדות רציניים מאוד, ולא בא משום מקום, הוא מכיר את העסק. קיים, במהלך הדיונים באשר לכביש העוקף, עמדה שאלה אחת, שאלת הבעלויות, וכיצד נהוגים בבעלויות. של הקרקעות. של הקרקעות. ונאמרה עוד דבר אחד חשוב, על פי סעיף 119ב לחוק התכנון והבנייה, ברגע שמאשרים תסריט דרך, חייבים לעשות איחוד וחלוקה. זאת אומרת, לוקחים את כל השטח ומחלקים את הכביש על מכלול האנשים, ואז עושים איחוד וחלוקה מחדש. זה כולל את אדמות המדינה וכולל וכולל האדמות הסובבות את הכביש. והאדמות שבבעלות זרה גם. ולי הייתי מציע, לפני שמישהו ייכנס לדבר, סוגיית האיחוד והחלוקה, משרד התחבורה סוכם בינינו לבינם אז באותו דיון שהם לא יהיו אחראים על עניין האיחוד והחלוקה, אלא עניין האיחוד והחלוקה יתבצע באמצעות הרשות המקומית, ומכספים שיקצו מהפרויקט עצמו.